לפני שאנחנו מראים את הטבעה על המצב של ישראל, עם עני ודל, תראה מה שכתוב פה, עוד אחד מסימני הגאולה, כתוב, אמר הנביא צפניה, והרשרתי בך עם עני ודל, וחסו בשם בצפניה, בית י' בית, ג' י' בית, כן, מצב של עם עני ודל, ובשמואל כתוב, עם עני, תושיע, כן, בדיוק שהמצב של ישועה, תהיה מצב של עם ישראל יהודלים ועניים, כפי שרואים את זה. עכשיו, מעניין מאוד שבאמת זה מה שהזוהר אומר. הזוהר אומר, זה של ממשלת הערב רב של שלטון, שמתאמרת בעם ישראל, כפי שחזה הזוהר הקדוש בפרשת נשוא, שאמר, יושבים הערב רב לראות את ישראל, כמו להנהיג את ישראל, ולכן כתיב בחזל, שמחליף השם יתברך לעם ישראל, עניין גלות, בתרד, אי עניות, המחליפים להם איתה בעניות, שאני משהו לא חשוב מתן כמת. כן, שנדע, יסורים מחפרים. כן, מצב קשה, אבל בדיוק מה שהזוהר אומר, בדיוק לפני ביאת המשיח, מצב כזה של עם עני בעדיל, בדל, בישראל, בדיוק מה שומעים בחדשות היום, בטלוויזיות, שומעים את הצעקות של אנשים, גם מעמד המיניים, 800 אלף, כפי שכתוב, מצב קשה מאוד. כן, בואו נראה את הטבלה, או קודם, שאמרנו כבר הרבה פעמים, כן, שכל מה שקורה, הכל כתוב בתורה, כפי שגון מבילנה אומר, כל פרט ופרט, והנה יש לנו פה טבלה מאוד מעניינת, שחיפשנו לה בדיוק את הביטוי של הנביא צפניה, עם, עני ודל. זה מופיע רק פעם אחת בתורה. וישראל, כמובן על יד, קרם עני ופל. והנה זה ממש מתאים, צעקות ותירב, ארץ ויצק העם, כן, צעקות נוראות שמענו, העם רעב, שמענו שאפילו ילדים, ימים שניים לא אכלו, והכל בגלל שלנו את הממשל, שהנה ממש לפיד, ממש לא יומן, לפיד, בדיוק הערב רב, שהגזירות הנוראות שלו, כן, שאפילו רצה את העמותות לבטל, בכל זאת רצה את הכל לפגוע במצב, והביא למצב כזה נורא, שממשל של מינות, אחד מהסימנים של הגאולה, וממשל אכזר, גם כתוב אכזר, איך מתייחסים כל מה שאין ביותר, שהנה פה יש פה בדיוק, מתחל איזה משיח, כן, מרמז שהמצב הזה יביא את ישראל לתשובה, ולמשיח ונורא בימינו, אם כן, רק תן השמת שנבין שכל מה שקורה, הכל כתוב, ממש רואים את כל הסימנים, והאמונה בתורה, שרק על ידי התורה, שמירת התורה, נזכה לגאולה, במהרה בימינו אמן.